אנחנו מתחילים. רעיון עבור ארכיון חברת חשמל, את יהושע גבריאלי, יליד 1926, אתונה. נכון. סיפור חייו בתקופת השואה. כן. יהושע, ספר לנו על התקופה שאתה זוכר לפני המלחמה, על ההורים, אחים, אחיות, כן. דודים, כמה שאתה יכול, מה אתה זוכר מהתקופה שלפני המלחמה? אני חייתי באתונה למשפחת גבריאלי, אמי הייתה גרמניה מצד אשכנזיה, והתחתנה עם אבי, שהייתה לו חנות של בדים ושטיחים במרכז אתונה. מה שמו של אבא? שמואל של אבא, של אמא, מרים. מה היה השם הקודם שלכם? השם הקודם שלי? יווני. גבריאלידיס, גבריאלי. גבריאלידיס, כן. עשית גבריאלי. כן. עכשיו ככה, משפחה של אמי זה משפחת גולדשטיין. התחתנו. אבי התחתן את זה פעמיים, שלוש פעמים, למה? השני ילדים שהיו לו משתי נשים הראשונות, הם מתו אנשים בזמן הלידה. אז לא היה מתקדם אז בעיהו כל כך. אני ואותך, שהוא נפטר את זה, ואחות שקם כנפטר, אנחנו שלושה ילדים, היינו מהאישה האחרונה. שמות של אחים. כן, שם גולדשטיין. כן. מה השם של אח? של אחים. כן. אח ליאון. כן. ואחות ג'ינה. שניהם נפטרו. אחד אחי שהיה יותר מבוגר בשנה, אחד ממני, הוא נפטר את זה לפני שנה. ואחותי נפטרה לפני 12-14 שנים, היא הייתה ביוון, אבל היא הייתה בארץ, לא יכלה להישאר פה, היא חזרה ביוון. מה אתה זוכר מהתקופה של הבית שגדלתם שלושתכם בבית? אני חייתי במשפחה עם אמצעים. אני למדתי, וכולם למדו, הילה, האחים שלי ואחות, בבית ספר פרטי שעלה הרבה כסף להורים. איך קוראים לבית ספר? בית ספר קראו לו אליקון. אליקון? כן. באיזה רחוב באתונה? זה רחוב פטיסיון. זה לא רחוק מהמרכז. המרכז זה... אומוניה. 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 פגיאצה אומוניה, פלטיה אומוניה. אתה מדבר יוונית? לא. אני אספר לך עליך. עכשיו ככה. עכשיו, מה עוד נספר את זה? נספר את זה עכשיו, איך הגיעו הגרמנים ומה קרה. חכה רגע עם הגרמנים. אני רוצה לדעת עוד על המשפחה מבחינה תרבותית, איפה ביליתם, איך חברים של ההורים שלך, מה אתה זוכר מהדודים, דודות, אחים, יש לך דברים כאלה? יש לי דודים, אף אחד לא חי עכשיו. כן, אבל מה אתה זוכר מהתקופה ההיא, מבחינה תרבותית, איפה ביליתם? מבחינה תרבותית, הכל היה בסדר. אמא שלי, אמי, שנפטרה, שספר אחר כך באושוויץ, היא תמיד דרשה חינוך מעולה, בשביל זה אנחנו נרשמנו בתי ספר פרטיים. אבי היה במצב טוב. מה היה לו? איזה חנות? חנות בגדים. חנות בדים. בדים עם שטיחים. אבל הוא היה יבואן גדול, היה נוסע לחוץ לארץ, הוא ביקר הרבה פעמים בגרמניה, היה מביא סחורה. הוא היה יבואן. היה מביא סחורה בשבילו, בשביל החנות שלו. איפה היה מפעל? גם בפלטיה אומוניה? מה? איפה היה מפעל? המשרד, החנות. החנות. רחוב ארמו. בארמו. את יודעת, רחוב ארמו. זה לא רחוק מזה או מכיכר, זהו. לא באומוניה, בשני. לא, בפנים היה. כן, כן. בתחנת הרכבת שמה, קטחתי את שמה. אוקיי, שכחתי את השם שלה. איפה הייתה עבורה? רחוב אלטינס, הייתה עבורה. בפנים יש אזור אחד. שהתיירים מבקרים וקונים הרבה מסגרות. בסדר, שכחתי את השם. פיאצה מונסטיראקי. מונסטיראקי, בטח, זה השוק. כן, מונסטיראקי זה השוק. שוק של התיירים שקונים כל מיני דברים. כן, על יד מונסטיראקי. לא רחוק משם, זה רחוב ארמו.
אוקיי. ספר לי על איך מה אתם, מה אהבתם בעיקר, איך ראיתם? מה זה? מה בעיקר אהבתם מבחינה תרבותית? ראיתם קולנוע, ראיתם... אנחנו, היה לנו, כן, היו בתי קולנוע מספיק באתונולוגיה, חסר הזה, עם מיניגרף סנטר, אחותי שנפטרה, היא למדה בבית ספר של אליאס, של ה... לא, של הנזירות, שם היו, שלימדו צרפתית וכל מיני שפות. באליאנס, אליאנס. אמי דיברה שבע שפות. היא מאוד מלומדת הייתה. היא לא עבדה עם אבא. מה? היא עבדה עם אבא? לא, לא, לא. בבית. בבית. הייתה לנו עוזרת, קבועה שם, כן. עכשיו תגיד לי, אתה הכי צעיר או שאתה... אני הכי צעיר מהשלושה ילדים של אמי. כן. והיה לו עוד ילדים לאבא? כן, אמרתי לך, היו לו שתי נשים שנפטרו בזמן הלידה, היו שני אחים. שני אחים. כן, אחד הוא נהרג יחד עם אמי ואביו ולקחו אותם. הוא לא רצה, נגיע לעניין, יותר נוכל לספר את הסיפור. הם לא רצו לעזוב את החנות וזהו, את הרכוש, ואני ברחתי עם אחי השני שומת לפני שנה, היינו מהפרטיזנים. אני אספר את כל הסיפור, איך אני ברחתי, איך אני ניצלתי בכל הדברים. ספר לי בינתיים רק דבר אחד, מה, איזה קוריוז אתה זוכר משהו מהתקופה שלפני המלחמה, משהו מיוחד, אם יש לך להגיד לי, לספר לי משהו מיוחד. תראה, אין לספר הרבה, זה כי הייתי תלמיד בתיכון. חברים היה לך? חברים, כן, רובם יוונים היו. רובם יוונים. ואתה אומר שהיה לכם חיים טובים. כן. משפחה, עמידה. לא היה חסר כלום. היה לנו בית עם שתי קומות, ואיוס פנדלמון, זה ברחוב האחרון, וגם ברחוב הראשי שם. אוקיי. ב-1942 הגרמנים נכנסו לסלוניקי. לא נכנסו. בסלוניקי זה דבר אחר. זה אתם לא ידעתם עוד או כן ידעתם? כן. זה הסתננו ידיעות שקרה משהו בסלוניקי, ולכן אנחנו התארגלנו עם המחתרת, אני אספר את הכל שם. ספר, ספר. אתם ידעתם... אפשר להתחיל לספר עכשיו? כן, כן, אתה יכול לספר. עכשיו, הם נכנסו לסלוניקי ב-42. בוא נלך לפי סדר עכשיו. ביוון היה שלטון של האיטלקים, היה ממשל צבאי איטלקי, לאחר שהגרמנים עזרו להם להדוף את היוונים שנלחמו באלבניה, הם תפסו את אלבניה, ונתנו אולטימטום לראש הממשלה מטקסס, קראו לו, ב-1938. נתנו לו אולטימטום לאפשר לצבא איטלקי להיכנס. אז מטקסס, ראש הממשלה, בסדר, ראש הממשלה, הוא אמר את הלא ההיסטורי, לא נותנים לך להיכנס, התחילה המלחמה. אוקיי. אוקיי. הגרמנים, האיטלקים שראו שיש סירוב לתת להם להיכנס, קיבלו את העזרה של ה... התחילה המלחמה. במלחמה, באלבניה הפסידו. אני זוכר שהייתי ילד בתיכון, היו מביאים את השבועים לבתי ספר, יקסנו אותם שם, וכולם רצו לרקוד ולשיר, וכן. היו אומרים בלה גרציה, בלה גרציה, יוון יפה, היה טוב בשבילהם. הממשל הצבאי בהתחלה היה בידי איטלקים. לא היו שום בעיות עם היהודים, דווקא הם קיבלו אותנו יפה, לא התקלו הצהרות עם היהודים. בינתיים לא ידעתם מה קורה בסלוניקי. השתננו ידיעות ספורדיות שקרה משהו בסלוניקי. לא ידענו כי פשוט הקשר היה סגור. אתה לא ראיתם שמשפחות בסלוניקי ברחו לאתונה? לא, לא ראינו, לא ראינו, עכשיו ככה, נעבור הלאה. כאשר הגרמנים ראו שהאיטלקים לא יכולים לשחק במשחק הזה, לא מסוגלים ללחם, הוציאו אותם והתקיעו לרדת דרומה. בסלוניקי היו כבר הגרמנים, אבל התקיעו לרדת לאט לאט דרומה. הגיעו באתונה, ב-1942 בסוף, נכון? אם אני לא טועה, אני זוכר את זה. בדיוק. בהתחלה לא התקלו שום בעיות. הבעיות התקלו, אבל הם חיפשו את המחתרת היוונית שקראו לה אעם, אתניקון אבלפריטקון מוטוקון, חזית עממית לשחרור.
והיו בהשפעת הקומוניסטים, המחתרת הזו, והיא נרדפה על ידי הגרמנים. האירועים היו אכזריים. את מי שתפסו את זה, חסכו אותו בצורה אכזרית. הגרמנים תפסו אותו? הגרמנים. האיטלקים לא נגעו, היהודים. לא נגעו, אבל בינתיים הגרמנים עוד לא היו באתונה. כן, אבל הגרמנים, אני אומר לך, כאשר הגרמנים הגיעו לאתונה. זה כבר היה בסוף, ב-44. אז התחילו הבעיות. האיטלקים לא רצחו אחרי המחתרת. הגרמנים התחילו עם הגסטאפו ו-SS לרדוף אחרי המחתרת. תגיד לי, באיזה שנה הגרמנים הגיעו לאתונה? ב-1942 נכנסו. כבר נכנסו ב-42? כן, כן, כן. כי כל מה שאני יודע שדווקא ב-43. לא, 43 היו בכל היוון כבר. בסוף 42 נכנסו הגרמנים. אוקיי. אני זוכר את הטור המשוריאל שנכנס ברחוב המרכזי, רחוב פטיסיון, זה קראו לה. סינדגמה. כן. וכמה היית אז? פטיסיון. ואני זוכר שהגיעו לאקרופוליס, הניפו את הדגל צלב הקרס של הגרמנים. אני זוכר את זה. וכמה היית אז? אני הייתי 15.5 אולי. הצרות עם היהודים התחילו כאשר יצא צו צבאי חתום על ידי גנרל גסטאפו אס-אס, פון שטרופ קראו לו. אתה לא היית, היית בסלוניקי. אני הייתי בסלוניקי, אבל אני... איפה ניצלת אתה? בוא אני אגיד לך. קודם כל זה הסיפור שלך, אבל אני אכניס רק הערת ביניים, שאנחנו ברחנו מסלוניקי לאתונה. כן. ב-1942, בהתחלה. ואנחנו התחבא, אבא שלי התחבא, עד חודש לפני שהגרמנים... מי נתן לכם? מילת הלחמת. משפחה שאני לא יודע, והוא יצא מהמחבור חודש לפני הזה. בוא אני אספר על את הסיפור. בשישי בספטמבר 43 הוציאו צו הגנרל אס-אס פון שטרופ, מפקד אס-אס, שעל כל יהודי אתונה עד 90 בספטמבר לבוא לקהילה, להירשם, לקבל תעודות ולפקוד את משרדי הקהילה פעמיים בשבוע כדי להראות נוכחות. המשפחה שלי לא הלכה. טוב, בסדר, אני גם לא הלך. כן, ברור. אבל אני הכנתי את עצמי, באתי במגע עם המחתרת של העם, ואמרתי להם, תעזרו לי, אני רוצה לברוח ולהצטרף לפרטיזנים. בינתיים המשפחה עוד לא... המשפחה הייתה באתונה. בינתיים עוד לא נגעו בהם. לא נגעו. בינתיים לא. נתנו לנו אולטימטום, עד 90 בספטמבר ללכת להירשם. הם הלכו להירשם? לא, רגע, בוא נספר לך. אבי לא רצה, אני רציתי שהוא אהבה, כמי עם הייצור משם, עם שני אחים שנשארו מהנשים הראשונות. אמי לא רצה לעזוב, אבי לא רצה לעזוב את הרכוש, לעזוב את הבית, לעזוב את החנה, אמרתי, שזרף הכל, אמרתי לו. אני בורח עם אח שלי, אמרתי לו. סליחה, יהושע, אני רוצה להבין. שני אחים מהאישה השנייה, החצי, הם גדלו איתכם בבית? כן. שניהם גדלו איתכם בבית? כן, כולם. יותר היו... מבוגרים כן, ממך. כן, כן. אבל שלושה, שניים והאחות, היינו... נכון, כן. של האמא האחרונה, נכון, בוא שניים. נכון, כן. עכשיו, אני פשוט הגעתי בקשר עם המחתרת של העם, ואמרתי להם, תעזרו לי לברוח, ידים ש... שזה מסוכן. לא רק מסוכן, כתוב היה בצו, מי שינסה לברוח ולא להירשם את זה, או תושב מקומי, נוצרי, ינסה לתת חסות ועזרה ליהודי הנרדף, כאשר יתפסו, אני זוכר את המילים האלו, יוצאו להורג מיד, אתה יודע. אתה יודע על הצו הזה שיצא? ברור. שגרר הפוסטרו? ברור, אני יודע, כן. אבל אתה דיברת, באיזה גיל היית? הייתי בן 4, בן 3. כן, כתב. אני לא זוכר שום דבר. אני זוכר מילה את כל הצו הזה. אתה זוכר, אני לא. והדביקו אותו ברחובות, בעיתונים, הכל. כן. הזמינו את הרב הראשי, רב ברזילאי, שהיה באתונה, לפגישה עם הגסטאפו. הוא יצא לגסטאפו, הוא ידע משהו התחלתי, מה שקוראים יהדות סלוניקי.
לא היה עיתונים, לא היה טלפונים? לא, לא, לא. כלום. היה צנזורה, לא נתנו לעיתונים לכתוב חופשי. אבל אתה יודע שב-43 ברחו 500 משפחות מסלוניקי לאתונה, והם בטח אמרו משהו. לא, לא סיפרו, לא יודע. אני רוצה להגיד לך הלאה. אני החלתי את עצמי לברוח עם אחי. אנחנו גם הצטרפנו למחתרת, אנחנו לא רצינו ביחד להיות בבריחה, כי אם היינו נתפסים, היינו מוצאים להורג את השניים, איך אוכפת פה? אני בשמונה בספטמבר, עם עוד חבר יהודי, מבוגר קצת, הכנו את הבריחה. אני, כדי להראות שאנחנו הולכים לכפרים, אני אספר לך איפה הייתי, עושים מסקר כדי להטות את הגרמנים, כי הייתה ביקורת בדרך. לקחנו איזה מזוודה עם כל מיני דברים, כאילו באים לעשות מסקר בכפרים שם, זהו. נכנסנו למסעית שלא היה להם דלק להפעיל אותה, הפעיל אותה, קראו לה גז רוזן. שרפו עצים כדי לגרום לדלק. שיתוק, שיתוק. גז רוזן קראו להם. נכנסנו איזה לא יהודים, שני יהודים אנחנו היינו, אף אחד לא ידע מהנהג שם שאנחנו יהודים, אנחנו קיבלנו זהות של נוצרים. הם שינו לי את השם הפרטי, קראו לי גברילידיס, זה שם נוצרי, זה בסדר, כן, מקובל. כן. השם הפרטי היה סלווטור, סלוויס, זה יהושע. עשו אותו סבאס. את השם של אבא שקראו לו שמואל, הם זייפו אותו למנואל. אז ככה, היות שאני דיברתי יוונית רהוטה, עד עכשיו אני מדבר על זה, זה הציל אותנו הרבה ביציאה. יצאנו מאתונה, שלוש תרפסה מחוץ לאתונה, פה זה בסדר, נקלט. כן, כן, הכל בסדר. שלוש תרפסה אחרי אתונה הייתה ביקורת של הגרמנים. עצרנו, הוריד אותנו ממשאית, העמיד אותנו בשורה אחת, לעשות, להזדהות עם הניירת, בפפירר, בפפירר, ניירות, ניירות. כן. היה קצין גסטאפו בביקורת, קצין אסס, ויווני מתורגמן ראול פנים. הוריד אותנו והתקלו לבדוק כל אחד. הגיעו אליי עם המתורגמה, שאלו, אתה ילד קטן, מה אתה עושה את זה? הראתי לו, יש לי סחורה, אני הולך לכפרים לעשות מסחר. הם בחנו אותי למעלה למטה, אילו דיברתי יוונית רהוטה, שאפילו המתורגמה לא דיבר ככה. ראו שלא נכשלתי בלשון שלי, דיברתי נכון את כל השאלות ששאלו אותי ולא התרגשתי בביקורת. מי שהיה מתרגש והיה מדבר לא עניין, הרגישו שהוא מפטט לא נכון, מוצאים אותו מסורה, מביאים אותו לחקירה נוספת 200 מטר מאיתנו, הייתה ביקורת שנייה של גסטאפו. היו מורידים לו את המכנסיים, היו מרגישים שהוא נימון, מוצאים אותו להורג. הייתה כיתת יורים. נכון. זאת אומרת, אם אני לא הייתי מדבר נכון, הם מוצאים אותו להורג. איפה חכמות? חכה רגע, זה מה שעשו לאבא שלי. הם נכנסו לחנות שלו, הוא יצא בזהות בדויה, כן. החליף את השם כמו שאתה עשית, מישהו הלשין עליו, הוא נכנסו פנימה, והיה בן אחותו. אז מי הלשין אותו? מי שהלשין זה רקנתי. רקנתי? רקנתי. תשמע רגע. הגיעו לשם, זה לא הסיפור שלי, אבל אני אספר לך אם אתה אומר. כן. הפשיטו אותו, ראו שהוא נימול, ישר לקחו אותו עם בן אחותו שהיה בן 14, שהוא במקרה בא למלות את נובע בחנות של האבא. הלאה, תמשיך. אני מספר לך את האמת עכשיו. הייתה כיתת יורים, במקום היו מוצאים אותה לא רגע, כמה חמות עם הגרמנים. הגענו, עלינו למשאית, נתנו לה לעבור שם, הגענו לטיבה. אתה לא פחדת אבל שיפשיטו אותך ויראו שאתה נימול? אני לא התרגשתי, דיברתי נכון, דיברתי יוונית יותר טוב מהנוצרים. אני ידעתי יווני, אפילו עכשיו אני מדבר יוונית, תראה אותה. זה הציל אותנו.
נסענו, בהמשך הגענו לעיירה טיבה, טיבה, לא רחוק מהתאונה, זה שעה וחצי מהתאונה שתיים. באותו הזמן הייתה פעולת תיאור של הגרמנים בעיירה הזו, למה? ראו שיש הרבה פרטיזנים ורצו לתאר את המקום הזה. נכנסנו למלון ערב אחד, הגרמנים בחוץ, אבל המחתרת היא הייתה לידינו. למחרת עזבו את המקום, הגרמנים, בא איש במחתרת, אמרתי להם את כל האמת, מה שיש לי, והוא אומר, אני אבריח אותך ואת החבר שלך לאיוס קוסטנדינוס, זה מימון לוויה, יש עיירה. סליחה, בינתיים לא ידעת מה קורה עם ההורים ועם האחים? שום דבר, ההורים נרשמו. ההורים נרשמו. כן, עכשיו, משהו. אמא שלי לא רצה לעזוב את אבא, אמרתי לך. ובסוף, ללא ידיעתו, היא הכינה תעודות זהות בשבילו ובשבילה. שידרו לו, המחתרת וכו'. מישהו ישין, יווני, שיש להם מתכוננים לברוח וכו', בא גסטאפו אצל חבר שלה, של האימי, לא רחוק מאיתנו, ותפסו אותה עם שני תעודות. קלו אותה, את האימא שלי, קלו אותה. אתה יודע מי זה המלשין הזה? לא יודע, לא יודע. לא יודעת שם? אני יודע שהלשינו עליהם. כי אני יודע שהיה אינפורמר אחד יווני שקוראו לו... אני רק מתפלא לשמוע שאתה אומר לבנתי, הוא הלשין על אבא. לקראת היה ישראל, יולד יהודי. היה יהודי, יהודי... משפחה על עמידה. משפחה עמידה, זה לא הריקנאטי הזה. אולי יש להם קשר, לא? אולי יש איזה קשר, אבל היה ריקנאטי שהוא היה אינפורמר. אבל מה הסיפור זה? למה זה הוא הלשין את זה, היהודי? כי הוא שיתף פעולה עם הנאצים, הוא שיתף פעולה, הוא שרצה לשמור על האור שלו. בסוף לקחו אותו. בסוף לקחו גם אותו. עכשיו אני אספר עליו. למחרת בבוקר בא איש המחתרת עם שתי פרדות, הוא אומר, אני אעביר אתכם בפרדות, אולי יש קוסטנדינוס. זה עיירה, היא כפר על יד הים, ממול רואים את חצי האי אביה, אתה יודע איפה חלשינה? כן, חצי. כן, זהו. הגענו לאיוס קוסטנדינוס, הביאו אותנו לבית קפה, לא היה לו איפה לשלול שום דבר. אמרנו שאנחנו באנו מהתונה, יש לנו מסחר למכור לכפרים בו, תנו לנו כמה ימים עד שאנחנו נסתדר את זה כשל הלינה. נתנו לנו שולחנות, היינו פותחים את השולחנות בלילה והיינו ישנים על השולחן. זה עבר כמה ימים, בא איש המחתרת מהכפר הזה, כי כולם היו במחתרת של הים, הוא אומר, אני אתן לכם את המחסן שלי, אומר פאוחריס קראו לו. הביאו אותנו למחסן עצים, שהם מחממים את הדירה בחורף. לא היה להם איזה עוד. היינו ישנים בעצים בלילה, בלי מזרונים לשום דבר, אתה יודע. ואחר כך בא איש המחתר, איש הקשר, ואמרתי לו את מה זה קרה שם. הוא אומר, אני אעזור לכם. הוא אומר, אתה יודע יווני טובה, הוא אומר, תנסה לדבר עם הכפרים, לעודד אותם להצטרף, להתגייס למחתרת, לאלאז, זה לצבא של הים. אני ניסחתי בלילה באור של נרות, לא היה חשמל, היה חשמל שעובד שעה אחת ביום. אני ניסחתי איזה נאום טוב ביוונית, הוא אומר, אתה תדבר את זה בכפר. הם צלצלו בו במעונים, התאסף כל הכפר באיוס קוסטנדינוס, התחלתי לדבר את זה. כולם התפעלו על הדיבור שאני מדבר כל כך טוב. זוכר את הנאום? כן, נאום ממש. תגיד כמה משפטים, עקרונות. 16 פלוס הייתי. אתה זוכר באיזה נושא, פחות או יותר, את הנושא שדיברת על הנאום?
כן, אמרתי להם, צריכים להסתרב כולנו למחתרת, לעזור להם, המחתרת הזאת בהשפעת הקומוניסטים הייתה, אבל עזור להם. בסדר. אחר כך בא המקשר שם מהכפר, אומר, בכל זאת אנחנו רוצים לחקור אותך. אולי אתה דו פרצופי פה, ככה הוא אמר. אני אביא אותך למפקדה, שיחקרו אותך, אם זה נכון כל הדברים שאתה אומר. בסדר. נתנו לו רובה, והוא ליווה אותי לעיירה, מברוליטרי קראו לו, לעיירה הזו. הגעתי למפקד המפקדה שם, אני אמרתי לו, כמו שאני מדבר איתך כרגע, אני יהודי, נרדפתי מהגרמנים, ברחתי, אני רוצה תעזור לי. תנו לי איזה תפקיד, אני מלא אותו בנאמנות. הוא אומר לי, את המילים האלו לא אשכח אותה בחיים שלי, מפקד במחתרת. אנחנו לא מבדילים בין יהודי לנוצרי, לאמריקאי, ליפני, לסיני, לרוסי. כל אחד יכולים לקלוט אותו שיהיה מוכן להילחם בנאציזמוס בגרמנים. את המילים האלו. הוא הגזיר אותי בטק לקשר בחזרה, חזרתי לזהו. הוא אומר, התפקיד שלך, היות שאתה מלומד, הייתי בי"ת א' בתיכון אז, אתה תעזור לנו בתעמולה ובניסוח כרוזים בעריכת עיתון מחתרתי. ידעתי גרנית. יש לי דבר אחד טכני. כשאתה מדבר, אל תשים את היד בפה, כי המצלמה, אני רוצה לראות גם את השפתיים. אז תשתדל, אם אתה מדבר עם היד זה בסדר, אבל לא לשים אותה. בסדר, אם אתה יכול. מקובל אצלי, בסדר. אוקיי. עכשיו בסדר? בסדר. כן. הייתי מקבל איזו שורה של כפרים שאני צריך לפקוד אותם בשביל לדבר איתם, להילחם, להתגייס למחתרת. החיים לא היו כל כך קלים, אבל היות בכפרים היה להם אוכל ויכולתי לאכול בשקט, ברבים, שם שהייתי הולך. הייתי נכנס לכל כפר. לפי, לפי הרשימה. נתנו לי נעליים, נתנו לי בגדים, כי הייתי הכל מלוכלך וכולי. והייתי נואם בכל כפר שהייתי זה. היו מצלצלים בפעמונים, היו מתאסף כל הכפר בכיכר של הכפר, והייתי מדבר את זה. ואתה הצלחת לגייס אנשים למחתרת? כן, הרבה התגייסו, כן. הכל בזכות הנאום הזה. נכון, כן. הודעתי, תודה רבה להתגייס למחתרת. עברתי אחר כך מאיו קוסטנדינוס, עברתי, זהו, אני זוכר את זה, פעם שהייתי בכפר שקראו לו קריה, זה היה להר למעלה. לא היו דרכים, היינו בשבילים עולים למעלה, אתה יודע, שעתיים ללכת ברגל. בינתיים, מה אתה יודע שקרה עם ההורים? זה נמשך תקופה של שנה, מה שאתה אומר. כן, אני לא ידעתי שום דבר. התברר אחר כך, מתי התברר את זה? לא התעניינת, לא ניסית לברר? לא יכול, לא היה לי קשר. כן. פחד שאני אפול עוד פעם למישהו שיישים. כן. פשוט. אני ידעתי על ההורים שפשוט נלקחו, אמי ידעתי שמישהו הלשין שם, תפסו אותם, שתי תעודות, תפסו אותם. מתי זה היה בערך? באיזה שנה? היה בסוף 44, התחלת 45. יפה, באפריל הם עזבו, הם יצאו מהתאום. אני יודע, אני יודע, אני אספר את הכל. אבי, הוא נרשם את זה, הוא היה מבוגר, לא רצה לעזוב את עסק. ואיך תפסו אותם, אתה יודע איך תפסו אותם. אמרו להם, בפסח תבואו לקהילה, תקבלו מצות. נכון. נכון, אתה מאמת את זה, מה שאני אומר לך. הלכו התמימים אלו לקהילה, לקח מסע, היו מכוניות של אסס, של גסטאפ, תפסו אותם, על יד החלת הרכבת, הסתתמו לאריסיס, היה לא רחוק מהמקום הזה, מהקהילה, לקחו אותם והביאו אותם לאושוויץ. רכבת שלמה, קו שלם, עם כמה יהודים אתה לא יודע. לא הרבה, 90% מיהודי אתונה ניצלו. זה אני יודע. ברחו להרים, או ברחו, היו להם כסף ונכנסו לכל מיני כפרים. נכון. זה נכון. רק דבר... מעט מאוד. עכשיו, אני אסביר לך. הודות לרב הרוסי, רב ברזילאי, הוזמן לגסטאפו, אני חוזר עוד פעם לשאלה הזו,
ביקשו ממנו להביא את כל הרשימות של היהודי אדונה, את כתובות וכו'. הוא חזר לקהילה ואומר לי, אף אחד, הוא עודד אותם, אף אחד לא ילך להירשם. אני ראשון בורח. הוא גילם את הזרקון ופגש אותו בכפרים, בקרפניסי. הייתי ברים, יחד עם המחתרת. הוא נתן לנו עדות לברוח. אני הכנתי את עצמי כבר לבריחה. הוא נתן הוראות לקהילה, למזכירה, לשרוף את כל הארכיון. אתה ידעת מזה? לא. שרפו את הארכיון של הכתובות, הכתובות ואת השמות של היהודים, וברחו כל האלו. זה דבר אומץ. אני פגשתי אותו בערים, בקרפניסי, במקדש הרוסית של, של האלאז. אבל בכל זאת כמה יהודים כן היו? אני חושב אולי 70 יהודים דרשו, 80 יהודים, כי כולם מבוגרים, לא יכלו לברוח. ביניהם אבא שלי ובן אחת. זה הכל. חבר'ה, תשתו משהו? לא, זה בסדר, ישו. זה בסדר. תגמור את זה. בסדר. אוקיי. איפה אתה גומר... עכשיו, רגע. בוא נגיד ככה, אני גומר שלב. רגע, שנייה, תן לי לשאול. אני גומר שלב. אתה היית במחתרת עד שהגרמנים עזבו באפריל 1944. לא, הגרמנים עזבו את זה בהתחלת ינואר 45. בהתחלת ינואר 45, הם יצאו מהתונה. כן. אוקיי. אני חזרתי לתונה, כי הייתי קודם רציתי להיות בטוחים שהגרמנים עזבו את זה. כן. ראינו שהגרמנים עזבו את זה, אני חזרתי לתונה. אם אני הולך אחורה קצת, האיטלקים מתי עזבו, אתה זוכר? האיטלקים... הוציאו אותם, את האיטלקים מיוון. באיזה שנה? ב-44, סוף 44 לא היו איטלקים. מתי? ב-43? 44. ב-44 כבר לא היו איטלקים. כן, לא היו. אבל היה ממשל צבאי גרמני שם, גרמנים. כן, כן. חזרתם לאתונה, ואז גילית... חזרתי אחרי זה, חזרתי אחרי שהגרמנים עזבו את אתונה, והיינו בטוחים, זה נכון. חזרנו לאתונה. אני הלכתי לבית שלי, שהייתי גר. הבית היה מאוכלס על ידי פליטים מפיראוס. הרי הגרמנים הפציצו את נמל פיראוס, אתה זוכר את זה? בפליטים, איפה שהיה בבית, רק הכניס אותם לפנים. לקח שבוע ימים, עשרה ימים, אז שיצאו את זה, השלטון לא אמרו להם איזה הבית שלהם. אני רוצה להבין דבר אחד, כשאתה חזרת הביתה, אתה שאלת קודם איפה אבא, איפה אמא, איפה אחי. כן, כן. לא פגשת אף אחד? אמר לי אח שהוא נשאר באתונה. כן. אה, כן פגשת את האח. כן. אח השני. כן. אח הגדול, הוא עבר לאושוויץ. כן. אח השני מהאישה השנייה. כן. הוא היה באתונה, הוא שיפר לנו. הוא התחבא, הוא לא עבר לאושוויץ. אז מי הלך לאושוויץ? אמא? אמא, אבא והאח הגדול. מהאישה הראשונה. ואחות? מואיש זה האח השני, okay. הוא היה גם כן באתונה, לא היה עם הפרטיזנים, הוא הסתתר את זה, עזרו לו, הנוצרים. ואחות? ואחות הייתה גם כן באתונה, היא ניצלה, אותות שהנוצרים, החברים שלה, המשפחות של החברים שלה, עזרו לה. זאת אומרת, מי שהלך... זה בסכנת נפשות היה כל okay. הזה. מי שהלך לאושוויץ זה שני ההורים שלך? שני ההורים שלי, ואח הגדול. ואח הגדול. כן. ואתה אומר ש-70% ניצלו בעצם. 80% ניצלו, אפילו 90%. כן. 90%. איך דווקא ההורים שלך לא הצליחו, שהיה לכם... לא רצו לעזוב את זה. לא רצו לעזוב את הבית. כי הבית, את החנות, את כל הרכוש, לא רצו. ואבי היה לו ניסיון, היה נוסע לגרמניה 4 פעמים. הוא לא אמין שגרמנים יעשו לעשות שום דבר. נגידה, מה אתה מבין את זה? אמי לא רצה לעזוב אותו לבד, כן? ואנחנו, אני ועוד אחד, אח שלי, ברחנו לפרטיזנים. אתה יודע למשל שיש אנשים שחזרו מאושוויץ? יש אנשים שחזרו מאושוויץ. כן, יש בדוד אחד שהוא חזר באושוויץ, הוא סיפר לי משהו שמזוויע, מקומם. אני לא יכול עדיין לספר את זה. הוא היה בזונדר קומנדו, הבן דוד הזה. אה, זונדר קומנדו. עבד בעבודה שחורה, היה לוקח את הגופות. לוקח את הגוויות לקבורה, זה הזונדר. הוא ראה במו עיניו את אבא שלי, שהוא מת באושוויץ, הוא הוציא את הגופה שלו ומכניס אותו לתנור. הוא ראה את זה, הוא סיפר. הוא ראה את זה, הוא סיפר.
הבנת אותי? אני פשוט רדיץ שאני שמעתי דבר הזה. הוא ראה שהוא לוקח את הגופה שלו מהעולם שמתו מה... כן, זה מה שעשה את זה עוד דוגמה, זה דאגה, הוא ניצל, היות שהוא עבד קשה, הוא חזר לאתונה והוא שיפר לנו את כל הסיפור הזה. אני מי לא ידעתי שום דבר, ידעתי רק שלקו אותה. אני פוחד רק שהיות שהיא ניסיתה לברוח, אולי ירגו אותה עוד ביבר, אני לא יודע. גם זה אני לא יודע. כי הצו שיצא מהגסטאפו היה, מי שינסה להימלט, זה או נוצרי ינסה לעשות, הוא יוצא להורג מיד. יכול להיות שהרגו אותה וחיברו אותה, ולא יודע איפה נמצאת. במקום. עכשיו, הפליטים עזבו את הדירה, ואני חזרתי עם השני אחים בבית. הבית היה מרוקן לגמרי, הגרמנים גנבו את הכל, מה שהיה בפנים. מספרים למה אחותי ניצלה, אחותי למדה פסנתר בקונסרבטוריום, וחזרה מהלימודים שם, ולמדה אצל סזוזה ואצל הנזירות. צרפתית שמה. כן, בעליין. היא חזרה הביתה, השכנים ראו אותה, לא להתקרב לבית, הגרמנים תפסו את ההורים וכו', ולברוח. אז היו לו חברים טובים שעזרו לה ונתנו לה מקלט בבתים שלהם. הבית היה גרק, הם באו, סיפרו לנו השכנים, באו משאיות של הגרמנים, הם רוקנו את כל הבית. והיו לנו רהיטים יקרים מוונציה, אביו הביא אותה מאיטליה, אני יודע. בקיצור, אתה חזרת הביתה אחרי שהגרמנים עזבו, וכמה זמן נשארת בבית עוד? אני כמה חודשים, חודשיים, שלושה חודשים, עד שבאו ארצי הבריגדה העברית, ההסתדרות הציונית שמה, פתחה את המועדון שמה, רצתה להציל את שרית הבליטה. היא הזמינה את כל אלה ששרדו מהמלחמה, בעזרת קציני הבריגדה שבאו לעזור לנו, להכין אותנו לעלייתנו ארצה. אני זוכר אפילו משה שרת היה אצלנו, הוא דיבר את זה. באיזה שנה זה היה? אני הייתי ב-45 היה. היו פה הבריטים ואתם הגעתם... היה הברית, הבריטים חזרו נכון. אוקיי, והגעתם לפה בעלייה בלתי לגמרי. כן, הגענו למועדון והתחילו לארגן אותנו. הם חקרו שטח חקלאי והתחילו ללמד לנו קצת חקלאות, איך לעשות בחקלאות. היו המדריכים, היו אנשי קיבוצים ואנשי הסוכנות, הם עזרו לנו הרבה. עכשיו, באחד הערבים, הכין אותנו לעלייתנו ארצה. אחותי גם כן הייתה צריכה לעלות יחד איתי, היא קיבלה אדמת בהכשרה, הם קימו הכשרה שם, באתונה. ולא נתנו לרופאים לנסוע. באמצע נובמבר 45, הכין אותנו לעלייה. הביאו אותנו לאיזה מפרץ קטן, בסוניון נקרא, ליד אתונה. שעה וחצי נסיעה מאתונה. שם הגיעה לנו אונייה, ספינת דייק. ספינת דייק שהסב אותה לספינת... איך קראו לה, לספינה? בסדר. איך כן, הכל בסדר. איך קראו לה ספינה יהושע? כן, הכל אני אגיד לך. הכין אותנו לעלייה. הספינה קראו לה דימיטריוס, שינו את השם לו, בן קצנלסון אחר כך, נדמה לי, נמצאת במוזיאון הענייה, לא יודע, נדמה לי. אתה זוכר את השם הרב הרובר? כן, נדמה לי, מי סיפר לי שגררו הבריטים, למה אני אספר לך, הגענו. לקו אותנו בסירות קטנות לספינה הזו, היינו 200 איש מהכשרה. והתנאים הסניטריים האיומים שם. לא היה אוכל, נתנו לנו, סידרו את הספינה הזו עם דרגסים ופיזרו קש שנוכל להתחמם שם, לכל אחד נתנו סמיכה אחת. בסנדוויץ' אחד כל יום. כמה זמן נמשכה הנסיעה? 7 ימים, 8 ימים, היינו בסערה גדולה, כמעט טבענו. והגעתם ל... הגענו לרשפון. על הרשפון. אבל לפני זה מטוס בריטי, שהוא סיגר בשטח בקפריסין,
לילה את הספינה ונתנה הוראות למסקטת בריטית לבוא לקראתנו, רצו לתפוס אותנו. אנחנו נספקנו להימלט והגענו לחוף רשפון, על יד הרצליה, אתה יודע. כן. באו אנשי פעניים, הוציאו אותנו בשחייה לחוף, אני ידעתי לשחות, אמרתי בגרמני שידעתי קצת, אני יודע לשחות, תנו לי לצאת לבד. שחיתי, יצאתי לחוף, חיכו לנו אנשי הגנה, אנשי פעניים בחוף, נתנו לנו כוס מיץ לשתות, שהיינו כל כך צמאים ורעבים מהנסיעה הארוכה הזו, כמעט שטבענו. הרב החובל אומר שמה, חבר'ה, זה מחסון, אנחנו טובים, גם לשערה גדולה. אבל הצלחנו להגיע, חיכו לנו בחוף, נתנו לו סנדוויץ' וכוס מיץ. ישוע, היו גם ילדים בספינה? לא. לא היו ילדים? רק צעירים. צעירים. 200 איש היו. למחרת, לא, באותו היום חילקו אותנו ממושבים. אותי ועוד כמה חברים, הם פיזלו אותנו למושב גבעת חן. על יד... יד נתניה. כן, על הלב, בדיוק ככה. אני זוכר קיבלו אותנו כל כך יפה. קודם כל נתנו לנו להתקלח, היינו פשוט מלוכלכים לגמרי. אכלנו ארוחה טובה, ואני זוכר נתנו לנו את המיטה שלהם, מיטה שהיו ישנים. ישנו, היינו כל כך עייפים. בשעה 5 בעיקר הזה, לחדר הסינה, מי אותנו? אתה יודע, מי זה העיקר הזה? הגרמנים, הבריטים באים לעשות חיפוש. מי זה היה העיקר הזה? שמעת, יש לך שם? אני עם כמה חברים, אני מאוד אחד היינו. מי זה העיקר הזה, זה שקיבל אתכם? לא יודע את השם שלו. אתה לא יודע את השם. לא יודע. אני יודע שהכרתי אותם אחר כך והודיתי להם מה שהייתי בו בארץ. והבן שלו היה בצבא בריטי, והוא חזר לזה לחופש. אותי פיזלו לגבעת חן, כמו שאמרתי לך. למחרת בבוקר הוא העיר אותנו העיקר, הוא אומר, באים הבריטים לחפש אתכם, למה? אנחנו הספקנו לרדת מהספינה, אפילו הצוות, הוא חשה את עצמו כאילו הם בליטים, ללביש אותנו עם בגדים של הפליטים וכולי, והתפזרו איתנו. השאירו את הספינה שם, אחר כך הבריטים גררו אותה. כשהבריטים יצאו, באו נציגים של משרד הפנים, הכל זה של הגנה, זה מסודר את זה, צילמו אותנו, נתנו תעודות זהות מזויפות. שאני... כאילו שאתה עברית, תושב יודע, עברית. יודע שאני מחולון ואני חקלאי ואני עובד וכו' וכו'. אבל לא ידעת עברית. כן. ולא ידענו מילה איך העברית, אתה יודע, מילה אחת. אני קצת עם הגרמנים שידעתי, יכולתי לתקשק, כאילו פעם היו, דיברו יידיש שם. צילמו אותנו, נתנו תעודות זהות, למחרת באו אוטובוסים, הם מפוזרים, ה-200 יש לכמה מקומות. הביאו אותנו קיבוצים. אני הגעתי לאיילת השחר, לגליל עליון, עם עוד כמה חברים. באיזה שנה? ב-45, נובמבר 45 הגעתי. ועד מתי היית שם? באיילת השחר? באיילת השחר הייתי קרוב לשנה. עד 46? כן. אחר כך... אתה זוכר אנשים משם? אני זוכר אנשים. תגיד שמות. כן. היה... רובם השגע. אני שוב זוכר את זה, אני עליתי, נסעתי, הייתי בבית הפרס שלהם ועזרו לי, קיבלתי עליה הגנה, קיבלתי שלוש שנים בתקווה. יש לך שם אחד מאלה שעזרו לך באיילת השחר? מה? יש לך איזה שם מאלה שאתה זוכר מאיילת השחר בשביל? בבעלה היה אחד, ראש הגפירים מאיילת השחר. בבעלה? בבעלה קראו, בבעלה, זה אשכול, אשכול קראו לו. שהוא עזר לי הרבה אחר כך. שקיבלתי את ה-3% יותר בפנסיה, עלי הגנה קיבלתי, שהייתי מגויס לפני החיול הרשמי. החיול הרשמי היה הראשון שני, 48 בתעודה, אבל אנחנו היינו מ-47 מגויסים בהגנה. אני זוכר איך הביאו אותנו והשביעו אותנו על האגדה בעגלת השחר, להגנה, שאנחנו וכולי. רגע, מה שאתה אומר, יהושע, שאתם הגעתם לארץ ב-45... נובמבר. נובמבר, וב-47 כבר חיילו אותך לצבא.
ב-46 הייתי מגויס בהגנה. ב-49 היית מגויס. כן. מה עשית מ-45 עד 49? עבדתי בחקלאות. עבדת במשק. כן. עבדת בקיבוץ. כן, כן. אחר כך הביאו אותנו לכפר גלעדי, הייתה עליית הנוער בתל חי, היו טורקים יוונים, איחדו אותנו, הצירפו אותנו אליהם, והשם היה לנו גרעין גדול. היו יוונים, חברת נוער יוונים וטורקים. זה מעניין שזה לא ידעתי, אני יודע שהיה בנהלל הרבה. בכפר גלעדי שהביאו אותנו מהגלת השחר, אחרי הגלת השחר, הביאו אותנו, איחדו אותנו, מעליית הנוער של תל חי. היו יוונים וטורקים שם. היינו ביחד. את זה לא ידעתי, אבל ידעתי שהיו בנהלל הרבה יוונים. לא, אני הייתי בגלת השחר קודם, אחר כך עברנו, הגרעין שלנו עבר איזה לכפר גלעדי בתל חי, התאחדנו עם היוונים והטורקים שהיו שם. אוקיי, ספר לי איך השתקמת ואיך בנית את עצמך בארץ. כן, רגע אחד, לא גמרנו על זה. היינו... אחרי זה הקימו הכשרה מגויסת. הייתי בפלמ"ח. גייסו אותנו להכשרה מגויסת, המטרה שלהם להביא אותנו לפלמ"ח. הנה, יש לי את הספר, קיבלתי עכשיו. יפתח. אני רואה, הנה התמונה שלי. בבקשה. עוד מעט אנחנו נצלם את כל התמונות פה. כן. עם כובע גרב. כן, כן, כן. אנחנו נצלם הכל אחר. בסדר, בסדר. בסוף. עכשיו, מה אני רוצה להגיד לך? העביר אותנו מתל חי לאפיקים, הכשרה מגויסת. כבר היינו רשמים, עשי פלמ"ח. שבועיים עבדנו, ושבועיים התאמנו. וזה היה מאוד נחמד שם. תגיד לי, זה היה ב-47, עוד לא התחילה מלחמה. לא התחילה מלחמה. עוד לא, זה היה ב-47. כן, בהתחלה, 45, לא, 47 היה. בסוף 47 העביר אותנו לאפיקים, להכשרה מגויסת. אוקיי. התאמרנו ועבדנו. שבועיים. כן. אני זוכר על זה שעבדנו אפילו, שהקמנו את בית חרוש הגדול, שהדיקטים. כן, באפיקים, קלט, כן, קלט, עבדנו בבניין שם, והיינו בגיציקות בבית יום שם, אני זוכר את זה. מתי אתה זוכר שהתחילה המלחמה? מה זה? ב-48, אז הבריטים עזבו. הבריטים עזבו ב-15 במאי 48. אני... בהתחלת מרץ, בתחילת אפריל, אנחנו היינו בגדוד השלישי של חטיבת גפתן, פלוגה ג' אני הייתי. העבירו את כל הגדוד לארקנן. כל הגדוד שלנו התמקם בארקנן. היו לנו הרבה מבצעים. מבצע הראשון היה לכבוש את טיבריה. אני השתתפתי, הקרב הראשון שלי היה כיבוש טיבריה. אני הייתי חבלן, ואני אספר לך סיפור. הם לימדו אותנו איך לחבל, איך להפעיל את חומר נפץ. לכל אחד נתנו שק עם חומר נפץ, מחובר לפתיל, ונתנו לנו, הפתיל מחובר לשני גפלורים, נתנו קופסת גפלורים, ואמרו לנו שאנחנו נגיע, וייתן לך הוראות ל... לפוצץ את זה, אתם מדליקים את הפתיל וזה בורחים. נכון, זה טן וטי-אנטי ביחד. בסוף 44, הבריטים היו עוד בארץ, עוד לא עזרו את זה. אנחנו הגענו לטיבריה, חיילים בפלמ"ח. פוצצנו את החומה העתיקה שהפרידה שמה. והיה חבר אחד מהכשרה שלנו שהוא נפצע. הוא נמצא בכפר סבא, יש לו מסעדה. ברחוב ויצמן יש לו מסעדה, הכפר נגרע. מעניין, הפצוע הראשון במלחמה היה בטיבריה, יווני. אלחנתי קראו לו. לקחו אותו לבית חולים בצפת, והרופאים קבעו, אנחנו מוכרחים לקטוע לך את הרגל. הוא לא הסכים לקטוע את הרגל, אני לא רוצה. תחתום שאתה אחראי על זה, הוא אומר. הפסקה שנייה. יעלי, ראית לי הזכות.
אני אעשה המשך.